ברגל. זה בסדר, לא קרה כלום. אני יכולה לעלות לזה. טוב, אבא, כן. מה שלומך? ברך הזה, בסדר. מה הנושא שאת רוצה? כן, אז קודם כל, לפני שאנחנו בעצם עצרנו ב-1954 כשעברת לישיבת הדרום. נכון. אבל רציתי לפני כן, כי נזכרתי בכל מיני דברים שרציתי לשאול אותך ולא שאלתי. קודם כל, אתה סיפרת שהיית הולך היית חוזר, הייתם הולכים חברים, בשבתות לפעמים, הייתם הולכים לרעננה ברגל. נכון. ורציתי לשאול אותך איך זה היה בשבילך בעצם כמו לחיות מחוץ לתא המשפחתי של אבא שלך. לא הפריע. לא הפריע. כי כולם היו ככה, כי הייתם כולם ילדים כאלה. כולם, וזה היה נוח יותר, חופשי יותר. אתה לא קשור שם לאף אחד. אז לא הרגשת החמצה או קנאה? לא. לא. בכלל לא, להפך. מה הייתה החוויה לחזור לבית הזה של אבא שלך, שהוא בעצם לא היה הבית שלך, זה היה אמא אחרת ואחים אחרים? החוויה זה לבוא לאכול, לשתות קפה. מרק תימני. לאכול מרק תימני, לאכול כמו שג'עלה ככה, דברים שמחרסמים ואוכלים. זה נחמד. נחמד לבוא, לראות, גם אוהבים אותך, ומה שלומך, וזה וזה. רק חוזרים. ככה חוזרים. זו הייתה חוויה מאוד מעניינת עם קבוצה של ילדים. אבל אף פעם לא חזרת יחד? כאילו לבד? תמיד הייתם הולכים ביחד? כן, הולכים, מבקרים וחוזרים למוסד. זה היה בשבתות? שבתות. וזה כל שבת או לא? כמעט כל שבת. אוקיי, כמעט. ואתה זוכר, הרבה רעש מהמכוניות, אתה זוכר מה הייתה מערכת היחסים שלך עם אבא שלך? מערכת היחסים רגילה. אבא שאוהב, שאני אוהב אותו, והוא דואג איך אני מסתדר, איך אנחנו מתאקלמים שם. הוא רצה לראות גם מה אתה לומד? הוא היה חשוב לו הידע שלך? לא, לא משהו אחד. הוא ידע שאני לומד טוב. כן? זה מה שהיה חשוב לו. שאנחנו בידיים טובות. בעצם כשדיברנו, שכחת לספר לי את שני הסיפורים, אולי היחידים שאני זוכרת שאתה סיפרת לי כשהייתי ילדה. אחד זה על העץ. שהיו תולים אתכם על עץ, או שהיו מאיימים עליכם בזה? לא, לא, לא. פה מדובר על עוד בין נכון, אתה לא שכחת לדבר תימן על זה. לעדן, איפה ששהו שם שכר דירה, וכשהיינו לא מתנהגים טוב, אני לא התנהגתי טוב, אז פעם אחת לאבא שלי שם, תלה את הרגליים שלי למעלה. זה פעם אחת הוא עושה את זה. פעם אחת לא יותר. אבא גם לא רצה את זה, אבל הוא רצה להראות ש... מי הבוס? מי הבוס. והצלקות בבטן? זה כבר היה, אני חושב שזה היה כבר ברעננה, לא זוכר אם זה היה ברעננה, או שם בראילה באיזשהו מקום. לא נראה לי שזה ברעננה, לפי מה שאני זוכרת. לא ברעננה. זה כנראה בדרך שם, באותו, הנאובה קוראים לזה, המקום הזה. ראידה, זה הראידה. זה תימן חרף אל-הייגה, עדן, ובאמצע ראידה. שם אני חושב שהיה לי, אני זוכר אבל שעשו את זה לחיים קודם כל. מה קרה? היה לו תמיד כאב עיניים, היה לו תמיד בעיות בעיניים. אז עשו לו כאן מייסן, את הקביעה הזאת. ולי עשו, בגלל שהיה לי איזה כאבי בטן או משהו, עשו לי פה, ואני עשיתי ככה. קפצת. וזה עשה פעמיים. מה זה, כאילו ברזל מלובן? כן, ברוך דיוק. זה היה, היום. כשהייתי פה... בטח שכבר לא כאבה לך הבטן אחרי זה. כאב לך הצלקת. כשהייתי פה בשנת 2012, כשהוציאו לי את הכיס המרה, כיס המרה. אז רופא אחד צעיר ככה שואל, מה זה? זה אמר לו, למדת בבית ספר? אני בטוח שהוא נעלם.
מה, לא למדת בבית ספר לרפואה? טוב, זה לא היה נעים. טוב. אני חושבת שאנחנו נעבור מפה. אוקיי. כי הרעש של המכוניות מפריע לנו. אז תזכרי. לא סיפרתי לך רגע, רגע, תזכרי. למה? אני לא סיפרתי לך על זה כשהיו הילדים, שהמנהלת, המנהל, אשתו, שהיא הייתה, היו צריפים והיה לצריף שלהם מדרגות. והיא הייתה יושבת ככה. והילדים היו רצים במשעולים ומגיעים למדרגות ומתחילים להתקוטט, אבל פה. טוב, תסגר. בסדר. טוב. אוקיי, אז הגענו ל-1954, אתה בן 16, ואתה הגעת רגע, ארבע. אמרת לי שאתה בן 16. רגע. 54, 44, 10, 16, נכון. אוקיי, אתה בן 16 והתחלת... מ-1938 עד 44 זה 6 שנים, כן, 16. אז הגעת לישיבה? הגעתי לישיבה. ישיבת הדרום. למה דווקא לשם? כי המנהל בהתחלה רצה לשלוח אותנו לישיבת היישוב החדש. אני ועוד איזה 2-3. ישיבת היישוב החדש הייתה ישיבה סגורה של העילית האשכנזית, חרדית קצת יותר מבני עקיבא. ובאנו לשם, הוא הכנס לנו לאיזה חדר, אמר תחכו לי פה. חיכינו אולי שעה-שעתיים, הוא לא בא. אחר כך הוא בא, שאל שאלה, 2 שאלות, אמר אתם לא מתקבלים, תלכו. אוי ואבוי. כן. איפה זה היה הישיבה? בתל אביב באיזשהו מקום. אוקיי. בתל אביב. חזרנו לישיבה, למוסד... אבלים וחפויי ראש. אז המנהל אמר, אני אעשה לכם ישיבה אחרת. ואז הוא סידר את ישיבת הדרום. הייתה ישיבה ידידותית, קולטת. קיבלו ילדים, לא מוכרח להיות שיהיו דווקא אשכנזים, או אנשים שיש להם כסף, או ילדים מבריקים. אנחנו לא היינו מבריקים, היה לנו חסך. לא, יכול להיות שהייתם מבריקים, אבל לא היה לכם מספיק ידע, לא היה לנו מספיק עושר, הכל לא היה לנו, חסר לנו. כן, ידענו תנ"ך, ידענו תורה, ידענו לקרוא, לא היה בעיה בזה. אבל אנגלית, שום דבר, כלום. כן. אז באנו לישיבה, והיו שם אולי איזה 20 תלמידים שכולם מירושלים, מהחברה הגבוהה של ירושלים. עורך דין אבא שלו, ינובסקי וזה, אנשים, ילדים מאוד מאוד גם מפונקים, וגם כשהיו באים אחרי שבת, מביאים עוגיות ועוגות וגרעינים וכל מיני דברים טובים. מסכנים. לרוב לא הלכנו החוצה, נשארנו בישיבה. זה היה אני ועוד איזה 2-3 שהיינו מעליית הנוער. ושלום המשיך איתך? שלום, כן, הוא בא איתנו. שלום היה איתנו באמת. אבל הוא היה בכיתה יותר נמוכה ממני, בכיתה, אני חושב, מתחתיי או 1 או 2. אז איך שמואל גורפינקל משתלב בסיפור הזה? מי? שמואל גורפינקל. הוא היה בקבוצה הזאת. שמואל גורפינקל היה בקבוצה הזאת. של שמנה וסלטה. כן, שמנה וסלטה של היהדות הדתית, מה היינו ככה. פעם בחודש היינו מקבלים מעליית הנוער משחת נעליים, משחת שיניים, מה עוד היו מביאים לנו? שום דבר. אחר כך, כשהיינו עכשיו לפני 2-3 בירושלים, אז בראשר הוא גם היה בקבוצה שלי, הוא היה גם כן בין העולים החדשים. אז הוא הזכיר לי שהיינו מקבלים מעליית הנוער כסף? 0.5 לירה, פעם בחודש. אני לא זכרתי כלום שהיינו מקבלים כסף. היה איזה אחד
תימני, אחראי על זה, נבל, מנוול, שהוא עד היום הוא חי. זהו. מה היה עושה אותו מנוול? הוא היה, לוקח? נתן לו בידו, נתן לו האחראי גוטליב, האחראי, נתן לו להיות אחראי על חלוקת המצרכים האלה. אז הוא היה מתעמר בנו, כן ייתן לך, לא ייתן לך. קיצור, אנחנו לומדים. אני אהבתי את הרב חובב, הוא היה ראש הישיבה, הוא היה רם בשיעור שלנו. אני הייתי משתתף יפה מאוד בגמרא, הוא היה מבסוט. אחר כך יש לך שיעורים היינו רגילים. אבל אנגלית? אנגלית קיבלת, לא יודע כלום. כלום. אבל קיבלת שיעורי עזר. נכון, קיבלנו שיעורי עזר אצל אחד קראו לו, אני יכול חן. להגיד את הסוד. חן. אמרת לי, כן, סיפרת לי. חן, הוא היה הדוד של החיינים האלה. והוא לימד אותי ועוד אני, או שזכריה, זה הרשע הזה, לימד אותי שיעורים פרטיים. ההוא ברח, נשארתי אני לבד. אז באמת הוא לימד טוב מאוד. ואז גולדווינקל מספר, שאני לא זוכר, שהוא היה שומע אותי בבית שימוש, מדקלם באנגלית. ככה שקוראים לו. כן. Many years ago there lived in England a great king, called King Arthur. King Arthur had a round table in which 115 knights. סיפור שלם. קידם אותנו יפה מאוד. עד שהביא אותי לממש, אז בסוף קיבלתי באנגלית בבגרות 5. אבל את יודעת מה זה בגרות? 5? ציון. מתוך 10? כן, זה עבד. מקצוע אחד מותר לך לקבל 5, זה אנגלית. אבל מה דרשו באנגלית אז? שייקספיר. כל שירה של שירה וזה היה מאוד קשה. מאוד קשה, אבל אמרתי ברוך השם. לא כל התימנים שם עברו. לא כולם עברו. טוב. זה היה ישיבת הדרום, טוב, אני לאט לאט הפכתי שם להיות כוכב בקריאת התורה, בחזנות, הקריאת התורה זה הגייה אשכנזית. כן, כולם למדו ממני. תשאלי את לב הזה, לב אני חושב, הוא היה בישיבת הדרום, נדמה לי, כי הוא בדיוק מנגן את המנגינות שלי, אמרתי לו, איפה למדת את זה? זאת אומרת, אנחנו למדנו אצל איזה מישהו אחר, ברזילי, קראו לו אחד גם, לימד אותנו, גם בן אשר סיפר, כשהיינו עכשיו, סיפר שהיינו מתקבצים יחד ולומדים. אני תפסתי את זה צ'יק צ'ק, עשיתי מזה גם כסף. הייתי קורא בישיבה והולך לסניף של הפועל המזרחי וקורא להם שם לתורה. מקבל לכמה גרושים, זה היה טוב מאוד. יכולתי ככה לקנות נעליים. כן, במקום החצי לירה. כן, מה זה, חצי לירה גם. אחותי גם הייתה נותנת לי קצת. כשהיא עבדה, הייתה עוד נשואה רווקה, היא עבדה בשדה, יחד עם אבא שלי, אני חושב. והיה לה קצת כסף. אז היא כל פעם הייתה נותנת לי כסף כיס כזה. יפה. טוב, אז מה עשינו שם? וגם להתחזן? היית מתחזן גם? אני? כן. לא מתחזן, אלא מתפלל. כן. אבל בעיקר קריאה בתורה. ומי היה הגבאי? בן ציון דל. הוא זוכר. אני הייתי קורא בתורה, והוא היה גבאי, יעמוד, זה וזה. הוא היה פעיל מאוד ככה, חברתי. טוב, זהו, זה ישיבה בדרום פעם. אז היית מגיל 16 כמה שנים? 4 שנים? 5. 5 שנים? אז 21 בעצם יצאת משם. אז התגייסת אחר כך? גולדווינקל גמר 20. בן אשר גמר 20. אני הייתי קצת שנה אחת יותר. אני הייתי יליד 38, הם היו 39, 40 וככה בערך. אחר כך במקום להתגייס למדנו סמינר וזה, ואז קיבלנו מכתב מבן גוריון, אמרתי לו, אין לי את המכתב הזה, שהוא דוחק בנו ללכת להיות מורה ספר, ללמד בספר, כי ליד זה היה ספר.
ליד בן ג'וברין. אז כאילו, אנשים לא התגייסו התגייסו, עשו שירות, איך קוראים לזה? טריינינג, ה-first training. טירונות. טירונות, ושובצו לשריון, לזה, כמה חודשים, ואחר כך הלכו ללמד. כולם, בן אשר, כל הגורפינקל וזה, היו כאלה שהלכו לצבא. לא, אבל אני... זו הייתה בחירה? כן. הם להפך אמרו שאתם מתנדבים, אתם מהווים כוח החלוץ, שכנע אותנו. בגלל החיים. ואני לא הצטערתי, הלכתי ללמד בקריית גת, 4 שנים עשיתי שם. אחרי 4 שנים חזרתי לרעננה, שם, ואז פגשתי את אמא וכל הסיפור הזה. והתחתנת בגיל? 26. וכשחזרת לרעננה, מה עשית ברעננה? ברעננה קניתי, וספה. היה לי 1,000 שקל, אני חושב. היה לי 1,000 שחסכתי בקריית גת, 1,000 שקל או 2,000 שקל. הייתי נותן קצת לאבא גם. כל פעם אני בא נותן לו 50 שקל. הוא נתן לך? אני הייתי נותן לו. הוא נתן לך לתת לו? כאילו, איך הוא... כן, הוא היה, תראי, מרובה ילדים, עבד בקושי עבודת חמור. הוא שמח, זה עזר לו. אז קניתי מול ראובן, היה איזה תימני אחד שהוא היום מסחר, קראו לו בירושלים, היה לו איזה דירה קטנה של 20 מטר, 30 מטר. כל הבתים הישנים של הבלוקונים. היה לו דירה, מכר לי אותה ב2,000 שקל. קניתי אותה והתחלתי לגור שם. אז כשפגשתי את אמא, היא כבר ראתה את החדר הזה. כן? היא ראתה. והיינו מתארחים אצל ראובן. כשהייתה באה לשבת, היינו מתארחים אצל ראובן. זה הדירה שאחר כך דודה שלהם, סגולה, הייתה גרה שם? אמא היום סגולה. אחר כך, כשעזבתי, ראובן ביקש ממני למכור לו. הוא אומר, הוא רוצה להתחתן, והאישה שלו אמרה שהסבתא לא טוב שהיא תגור אצלה. למרות שהיה לו בית יפה, מרובע, גדול. אז הוא קנה ממני את הדירה הזאת. אמרו לי אחר כך אנשים, למה מכרת, היית יכול לעשות לי, אמרתי, תעזב אותי. לא, ואחר כך סגולה, סגולה? אחר כך הם גרו סגולה ואימא שלה. כן. והרחיבו את זה, ראובן עשה מזה, היום זה בית גדול. כן. בית גדול זה שטח של 2 דונם, ברעננה. היום זה כמה מיליונים. פספסת, אבא. זה נכון, אבל מה אני יכול לעשות? זהו, ואחר כך התחתנו. כשהתחתנו, עברנו לגור בפתח תקווה, שם בסלנט. מ-64 עד 69 גרנו בסלנט. ואחר כך ב-69 עברנו לגיטרוני. אז מה זה בעצם היה השירות הזה שעשית ברבנות? זה צבא. כן. במילואים הייתי ברבנות הצבאית, והייתי נותן הרצאות ברבנות. ובפסח היו לקחים אותנו למבצע פסח, להכשיר כלים. אז זה היה הצבא שאני הייתי מרצה, שולחים אותי לכל מיני חורים, אל תשאלי. היום אני כבר לא הייתי מסוגל לעשות את זה. טוב, היינו הולכים לשבטה ולשריון שם ולצפון שם. עשו בנו מה שהם רוצים. ואחר כך אני זוכרת שהייתה איזו מלחמה, מלחמת הנשבת לבנון, איך אני יכולה לזכור את זה? אני יכולה... את היית שהתכתבת עם איזה דרוזי? אולי זה היה... מלחמת לבנון הראשונה... לא, זאת אני, אבל... אני זוכרת את התמונה, אולי אני זוכרת את התמונה שלך במדים. אז מה זה היה? כשבאנו מארצות הברית, ב-75, אחרי מלחמת 6 הימים, לא, יום כיפור. יום כיפור, שלחו אותי למילואים לאיזה 45 יום, בגולן, ברמה. ומה הייתה עושה? אני לא הייתי עושה כלום.
בערבי שבתות היינו עוברים ממוצב למוצב, מחלקים בקבוקי יין. אוקיי. ואז קיבלתי חופשה, ואז באתי עם המדים, ואז ילדים הצטלמו לידי, קוראים מיכה והחיים. זה מה שאני זוכרת, התמונה הזאת אני זוכרת. אבל את לא היית, לא היית. בחיים, נכון. היית בבית. אז זה לא, אוקיי. טוב. זהו? בסדר. אז זהו, גמרנו. נראה לי, אנחנו נעשה השלמות עם בסדר, נעשה. דוד חיים ודוד השר. כן, אנחנו נעשה. אני אדבר